שלום שלום, וברוכים הבאות לפרק שני של שבא, ששבש בשפת עבר. המטרה, כזכור, היא לא סתם לייצר לקסיקון, אלא שפה מדוברת, מונחים והגה שיכולים לשמש גם פרשן עברי, וגם שחקנים הרוצים לדון במשחק וכל הכרוך בו. וכדי לבדוק מה עובד ומה לא, אני מפרשן משחק בפוזה של מומחה, ואתן רק צריכות לזכור לא להתייחס לתוכן, אלא לעברית. קפיש? קפיש. המשחק מתחרות יומית באתר הירוז עד 5 מול לנה אנגן מנורווגיה. אמרנו שלום ושיהיה במזל, כי בנורווגיה מנומסים, ואני זורק 4-2, ויש רק מהלך אחד לסגור את בלט ה-4, ולנה מגלגלת 2-2. גם אני אוהב לשחק ככה 2-2 בפתיחה, לסגור את 4 ולקדם את החיילים האחוריים. אבל המחשף נזף בי שוב ושוב, והיום אני נוטה להוריד 2 חיילים מהמרכז. אלא מה? כאן, אחרי שסגרתי את בלט ה-4 במגרש שלי, 2 אופציות טובות באותה מידה. אני זורק עוד 4-2, פחות כיף מהראשון, ואני מפצל ומוריד. הקוביות נעולות על 4-2, ולנה חייבת להשאיר חייל חשוף, אבל נראה שעדיף לזרוק חייל על בלט ה-9, ולשמור את החיילים על 19 בשביל לסגור את החמשוש. אני מפספס את החייל החשוף, אבל 4-5 שקשוק נאה. אני זוכה גם במעוז הזהב, וגם מחדש את המתגבר על בלט ה-8. כך שיש 3 מתגברים שיכולים לסגור את החמשוש. 3-5 ללנה, והיא כמובן מעבירה את החייל החשוף למעוז. 6-5. וכאן יש לי התלבטות קטנה. האם להשאיר חייל חשוף בבודקה, או להשבית חייל על בלט ה-2, אחרי מעוז הפרפר של לנה. המרוץ צמוד, כך שחבל לתת ללנה הזדמנות להעיף חייל. מצד שני, משביתים חייל רק שחייבים. החלטתי להשבית, והמחשף מסכים שזה טיפונת יותר טוב מחייל בבודקה. לנה משקשקת 3-6, ושולחת בזריזות חייל למרכז. נכון שהשארתי חייל חשוף על 2, אבל נראה פזיז, והמחשף מסכים. אני עדיין מחזיק את מעוז הזהב, כך שלא אסס לקחת סיכון ולנסות לסגור את החשוף על בלט ה-3, וכמות המרסים שלי עולה משמעותית. אני זורק 6-1, ומיד סוגר את החמשוש. כל מהלך אחר יהיה טעות רצינית. לנה סוגרת את הבודקה עם 3-3, ואני יוצר לחשוב על המכפלת. המרוץ עדיין צמוד, אבל בניתי את המדף, ו5 או 3 יעיפו את החייל למרפסת, ויש סיכוי טוב שיפזז. בסוף החלטתי שזה לא מספיק, ושקשקתי. המחשף מסכים. ואז בא 6-6 עם מתני, ולמרות שלנה קיבלה 6, זה לא מספיק. אני איחרתי את הרכבת, ואנחנו בהכפל בטל ברור. אני אומר ברור כי כך חשבתי במשחק, אבל המחשף אומר שזאת עמדה גבולית, ואפשר לקבל את המכפלת. אולי כשאני מפספס יש מספיק ניצחונות לחסות על המרסים. בכל אופן, לנה ויתרה. ואנחנו ב4 לסוף, 5 לסוף. אני זורק דאבל 3 ומעיף את לנה מהבודקה. היא שוב סוגרת את בלט ה-3, ילדת הפרפרים. ואני מתלבט רגע עם ה-3-5, ובסוף מחליט להריץ את החייל האחורי, כדי שהמתגבר על 13 ימשיך להשגיח על המגרש החיצוני, במקרה שלנה תחליט להריץ את החייל האחורי. לנה מעיפה אותי, אבל אני מתמזל וסוגר את מעוז הזהב. 2-5 זריקה מעפנית, ואני, בגלל החייל החשוף על 21, מחליט לעזוב את מעוז הזהב. לא פשלה כשמדובר ברמה שלי, רק טעות, ועדיין קצת מעצבנת, כי כמה קשה ללמוד שלא סתם קוראים לו מעוז הזהב, זאת הבלטה הכי חשובה על הלוח. המסע הנכון, דרך אגב, הוא לזרוק חייל על 4, כדי להרחיב את החומה מול המעוז האחורי של לנה. לנה, למזלי, לא יכולה לתקוף, ואני מנסה לברוח עם ה-3-2. היא שוב מפספסת. ואני זוכה ב5-5 מנמן. 20 פסיעות.
לנה בונה לי בית חמים למקרה שאגיע למרפסת. ואני מתעלם מהסכנה ומכפיל. נכון שצריך להיות אגרסיבי עם המכפלת ב-4 לסוף. אבל כאן אין מספיק איום ואין מספיק מרסים. וההכפלה היא פשלה רצינית. לנה לוקחת, ואני אוטומטית הולך לסגור את החמשוש עם ה3-1, ואז נמלח בדעתי, והולך על בטוח. צריך לתת כבוד לרפסודה, ואני מוביל במרוץ. ארבע אחד, שקשוק די נחס. אבל אין מה לעשות. התחלתי ולכן אסיים. אז שוב על בטוח. עם ה5-1 אין ברירה, ואני נותן ללנה 4-6. עוד פשלה שונאת בי המחשף. אם לקחת סיכון, אז למה לא לסגור את החמשוש ולתת לה רק 6-1? לנה ממשיכה לחכות לי בסיבוב, ואני סוף סוף סוגר את החמשוש. חמש לא אידיאלי, אבל טיפשי להתלונן על עוד 20 פסיעות. ויש מצב שלנה תכף תפתח את המגרש, ואז גם אם יעוף חייל זה לא יהיה סוף העולם. 2-4 שקשוק נאה. בדאבל 3 של לנה מאלץ אותה לפתוח את ה5 וה6. מצבי השתפר בהרבה. ה2-2 מעלה קושייה קטנה. האם להכניס את כל ה4 או לסגור את בלט ה4? להכניס את כולם יאפשר לי להתחיל לפנות. אבל סדק לפני החייל, שאולי יישאר על 3, יכול להאט ולסכן אותי. החלטתי לסגור את בלט ה4 ולשלם על 3-6 בזריקה הבאה. ואכן המחשף אומר שלהכניס את כולם זאת שגיאה לא קטנה. קשה לי להבין למה, בהתחשב בזה שהמגרש של לנה פרוץ. אבל אין ספק שהוא צודק. במצבים פשוטים כמו זה, הוא תמיד צודק. אני כמובן זורק 6-6 ומשאיר חייל חשוף. ושוב מתמזל לי. לנה זורקת 6-6 משלה, ואנחנו נכנסים לריצה חופשית. אמר סלח, אבל הניצחון די מובטח, במיוחד כשמוסיפים לצ'ולנט עוד דאבל 5. זהו, הגענו ל2 לסוף, 5 לסוף. לנה אמורה להיות עם יד קלה על ההדק ולהכפיל באגרסיביות, ואני צריך להיזהר מאוד מאוד ממרסים. לנה סוגרת את מעוז הזהב, ואני זורק 4-1. ברור שצריך להעיף את החייל בבודקה. אבל מה עם ה4? אני, כהרגלי, מקדם את החייל האחורי כדי לסגור את מעוז הזהב, אם לנה תעיף אותי. אבל המחשף, כהרגלו, אגרסיבי יותר, וממליץ להוריד מ-15 ל-11, להוסיף מתגבר כדי לסגור את הבודקה. 3-2 ללנה, והיא, כמו שצריך, לא פותחת את מעוז הזהב, ומעיפה את החייל על 15. 2-1, אולי הזריקה הכי מעפנית כאן. הכל נראה רע. ואני מאבטח את החייל שבבודקה, שהעפתו הכי יקרה, 18 פסיעות. עוד טעות שלי, כי המגרש הביתי של לנה פרוץ לחלוטין, וכשהיא מפספסת, אני יכול או לסגור את הבודקה, או להשתמש בחייל לסגור בלטה במגרש הביתי. 6-6 ללנה. ועכשיו, כשהיא מעיפה חייל למרפסת, שווה לעזוב את מעוז הזהב. 4-6 שקשוק טוב, ואני מעיף חזרה. 4-2 ללנה, והיא כמובן סוגרת את בלט ה4. 6-2 לי, ואני ממשיך לנסות להבריח את החיילים האחוריים. אם מצליח, הסיכויים שאפסיד מרס יורדים משמעותית, וזה מה שאני רוצה ב2 לסוף, 5 לסוף.
לנה צולפת ואני מכה חזרה. אנחנו עדיין 50-50 במשחקון הזה. 3-5 ללנה, שקשוק מעניין. אם זורקים את החייל על 20, השלוש הכי טבעי נראה 11-8. ואם זורקים אותו על 22, לשמור על יותר מגע ומחוץ לטווח של המתגבר על 14, אין 5 טוב. זה או להעביר את 11 למגדל הגבוה על 6, או להשבית חייל על 1. אני הייתי משחק מרפסת 20 ו-11-8, אבל לנה בוחרת את האפשרות השנייה. 3 יש לי. ה-6 מריץ את החייל האחורי, והשאלה היא, האם להעיף חופשי עם ה-3 או להבטח את 14? קשה מאוד לדעת. אני בוחר להבטח בגלל מניין הנקודות. לנה מפספסת, אבל 5-1 לא מאפשר לי להביא את החייל לחוף מבטחים. עוד פספוס. וה-5-3 יכול להבטח את החייל. אבל די ברור, בגלל המרוץ הצמוד והמגדל על בלט ה-6 שלי, שעדיף לסגור את בלט ה-3 ולהעיף חייל למרפסת. סיכון וסיכוי. שתי כפות המאזניים של ה-6-בש. 5-1 ללנה, והיא כראוי סוגרת את 1. המחשב לימד אותנו שאם יש חייל על בלט ה-1, רצוי לסגור אותו כשמתאפשר. הוא ממילא מושבת. והאופציה היחידה שלו לחזור לפעילות היא לעוף למרפסת במחיר מופרז של 24 פסיעות. אז עדיף לסגור את 1 כחלק מבניית המגרש הביתי. 3-1 לי ואני משחק על בטוח. 4-2 ללנה, סגירה אוטומטית של 4. 2-1 לי ואין מה לעשות. לחשוף עכשיו חייל זה כמו לשים אותו לבד במרכז עזה. העמדה שלי צפודה מאוד, רק 2 מעוזים במגרש ו4 מעוזים בכלל. זמן להוציא את התפילין. ותפילתי נענית, אבל בצורה אחרת. לנה מפשלת כאן בגדול ומריצה את החייל האחורי עם ה-6-4. כשהיריב שלך צפוד והמגרש הביתי שלך כל כך חזק, צריך לשמור על מקסימום מגע. וכאן זה אומר להחזיק את השוער, לוותר על המרכז ולהוריד את 2 החיילים למגרש החיצוני. אני, בגלל מניין הנקודות והצפידות, לא יכול להתחיל לחשוב על מכפלת. אז עוד קומה לעזריאלי. חמש 3, ואני בדרך לבורג' חליפה. אחד מאפשר קצת יותר גמישות בעמדה. לנה סיימה לסגור את המגרש, אבל 6-5 נותן לי להוריד בבטחה את 2 החיילים מהמרכז. אבל אחרי 6-5 של לנה עצמה, ב-4-1 שלי, זאת היא שמתקרבת להכפלה. ודאבל 5 סוגר את המשחקון. לא משחקון מסעיר, אבל לא מעט עמדות שדורשות שיקולים טקטיים שקצת גדולים על שחקנים עוד ברמה של לנה ושלי. בואו נראה מה יקרה ב-2 לסוף 4 לסוף. מניין נקודות ידוע לשמצה. 5-5 על הפתיחה. 20 פסיעות, 3 מעוזים במגרש הביתי ויריב במרפסת. נשמע טוב, אבל מאוד מחייב, ויכול להתחרבן בקלות. לנה מפזזת ואני מעיף את החייל השני. לנה מכניסה חייל אחד. אני ביתרון יפה וכמות המרסים בשמיים. ועדיין זאת פשלה אדירה להכפיל, משתי סיבות שלובות.
1, לנה תיקח את המכפלת, ותכפיל כפליים ל4 בתור הבא, ואז ניצחון פשוט לאחד הצדדים יכריע את המשחק כולו. 2, כל המרסים שלי יתבזבזו, כי במכפלת 2 מספיק לי ניצחון פשוט. אז הכל בגלל מניין הנקודות, 2 לסוף, 4 לסוף. אני צריך להגיע למצב קיצוני, שבו יש לי יתרון מכריע, ללא מרסים, כדי שאוכל להכפיל. 6-1, ואני כמובן ממשיך בבליץ, ומעיף חופשי את החייל על 5. ואז 4-4 ללנה, זריקת מחץ שאין כמותה. רואים מה התכוונתי שיכול להתחרבן ברגע? 2-1, ואני תוהה האם לזרוק חייל שלישי על ה1 ולסגור את החמשוש, שזה כמעט תמיד נכון, או לסגור את בלט ה-23. מהלך שמוריד קצת את כמות המרסים שאני עלול לחטוף. אני בוחר ב-23, שוב בגלל מניין הנקודות. המחשב אומר שאין כזה הבדל, אבל זה המהלך הנכון. 6-1 ללנה, והיא כמובן סוגרת את הבוטקה, אבל טעות הכפלה בינונית. 3 חיילים שלי תקועים בקצה, וללנה יש סיכוי טוב להרחיב את החומה, וב-4 לסוף 2 לסוף זה מספיק להכפל קבל. 4-1 לי, לא זריקת ה100. ועכשיו זאת פשלה רצינית של לנה לא להכפיל. 3-6 לי, אני סוגר את מעוז הזהב. המשחק ממשיך עם שקשוקים סתמיים. עד ה-6-6 של לנה, שבו בשקשוק אחד היא מאחרת את הרכבת. היא שילמה מחיר יקר על פספוסי המכפלת במשחקון הזה. אנחנו ב-2 לסוף, 3 לסוף. מה שנותן לי תיאורטית 60% במשחק כולו, ועוד מניין נקודות שדורש תשומת לב. גם כאן, לנה צריכה להכפיל בהזדמנות הראשונה, מפני שניצחון פשוט במכפלת 2 יביא אותה לקרופורד עם 67-68% לניצח במשחק כולו. 2-2 יופי של שקשוק עבורה. ו-5-2 נחס בשבילי. ההכפלה כאן זועקת לשמיים, ואני בספק גדול אם אני בכלל יכול לקחת, ואפילו אם כן, זאת תהיה טעות פצפונת לוותר. לנה סוגרת את ה3 ומעיפה אותי למרפסת. ואחרי הפיזוז מגיעה לעמדת אובר כוח. אם היא תכפיל, אני הרי אוותר, ונגיע ל3 לסוף, 3 לסוף, 50% במשחק. וכאן יש לה מספיק מרסים שיביאו אותה לקרופורד, עם, כמו שאמרתי, 68%. אני באובר צורס. ואז מגיע 2-2 המושיע. מספר המרסים יורד פלאים, לנה סוף סוף מכפילה, ואנחנו ב2 לסוף, 2 לסוף. 6-3 ללנה, ואני שוב עם חרב הפיפיות של 5-5. לנה מתמקמת לי בבוטקה, ואני מתמזל ומעיף את החייל על 15. שימו לב ששנינו לוקחים סיכון מסוים בזה שעדיין לא הכפלנו. אבל הטעות המצטברת קטנה בהתחלת המשחק, כי הסיכון לאחר את הרכבת קטן. שלוש אחד לא משהו, אז אני מנסה לברוח. 6-6 ללנה, והיא, בצדק, שומרת על מגע, מפני שאפילו עם 24 פסיעות היא מזדנבת במרוץ. 5-2, זה יופי, החייל בטוח לרגע. אבל לא פשוט להעביר 7 חיילים מהמרכז בלי תמיכה של מעוזים במגרש החיצוני. ולכן זו טעות. המחשב אומר להוציא את החייל ל-15 ולזרוק חייל מהמגדל במרכז על 11, חתיכת סיכון. אבל המגרש של לנה עדיין פתוח, ואם היא תפספס, יהיה לי קל בהרבה להעביר את החיילים. ככה יש ללנה זמן לחזק את המגרש הביתי. אני זורק 3-1, ועכשיו מתבהרת סיבה נוספת למה המחשב העדיף לחשוף קודם. בגלל זריקות כמו 3-1, שמאלצות לחשוף חייל ממילא.
אוי, היא מפספסת, אבל המגרש שלה התחזק משמעותית. 5-1 מאפשר לי להבטח את החייל. 4-5 ללנה, ואפילו המחשב מתקשה להגיד אם היה נכון לצמצם מגע או לא. אחרי הצמצום, לנה עלולה לחשוף חייל ולעוף, או להתמזל עם איזה דאבל. בכל אופן, שנינו עדיין יכולים לחכות עם ההכפלה. 3-1 נחס קטן, ואני נאלץ לפתוח את המגרש. לנה יכלה לקדם חייל מהבוטקה שלי עם ה-3-1 שלה, וזו טעות רצינית לא לנצל את המגרש הפרוץ שלי. 2-1 עוד נחס. 1-1 לפחות מאפשר לי להוריד סיכון אם אוכל להעיף. אבל המחשב כעס מאוד. ליוסף יש הרבה ללמוד. תוריד ל-14 שני חיילים, תעביר אותם בביטחה, ואל תחשוב על העפות מלאות סיכונים. כך אמר המחשב. או לפחות ככה הוא היה אומר, אם הייתי מחבר אותו לצ'אט GPT, שאומן על שירי מרים ילן שטקליס. 2-3 לי. ולנה מצליחה שוב לאחר את הרכבת עם 4-4. זה היה משחקון לא שגרתי. לא טעות גדולה לא להכפיל בדרך. לא לי ולא לה. אבל כשמאססים יותר מדי, בסוף מישהו אוכל אותה. אוכל אותה במובן צרות של השירים. עכשיו ללנה יש 68% לזכות במשחק. רק שהיא יכלה לחסל אותי כבר במשחקון הזה עם הכפלה בזמן. הגענו ל2 לסוף, קרופורד. ואני צריך להתרכז על מרסים. לא אכפת לי להפסיד רגיל, מרס או טורקי, הכל אותו דבר. אבל ניצחון של 2 נקודות, הבדל אדיר מנקודה אחת. 6-4 ללנה, והיא כמובן מעיפה אותי חזרה. ואני מפזז עם 6-6 כבר בהעפה הראשונה. התחלה מסחררת לשאיפות המרס שלי. המשחק מתקדם, ועכשיו, כשאין את המכפלת על הראש, רוב המסעים מתגלגלים מאליהם. אבל בהתאם להנחיות. לא משחקים ככה 6-4 במצב נקודות נורמלי. רק שפה, אם אין ברירה, אני מוכן להיכנס למצב בונקר. וזה מה שקורה עם ה-4-4 של לנה. אלא מה? בונקר על בלטות 5 ו-3 חלש יותר מיואש. עכשיו אני צריך איכשהו לבנות את המגרש לפני שמאוחר מדי. שלוש עוזר קצת. רק הייתי מעדיף לסגור את החמשוש קודם. 6-3 ללנה, ולא אכפת לה להשאיר חייל חשוף אחד. אם מעיף אותו, זה בהרבה מקרים קונה לזמן לטפל יותר טוב בבונקר שלי. 5-2, וגם לי לא אכפת להשאיר חייל. עוד חייל בבונקר יעזור לי משמעותית. לנה מעיפה אותי, ואני זורק 5-1. לפעמים מסובך לדעת האם הגיע הזמן להעיף, האם המגרש הביתי חזק מספיק וכו' וכו'. אבל פה, למרות שהמגרש לא משהו, אין היסוס גדול, כי הבונקר חלש. אני מעיף את החייל על בלט ה-12 ומדליק תורת לטיחי. 6-2 והדילמה חוזרת. להתקיף או לא? טיחי שותקת. אז אני מעיף. 6-5 ללנה, 6-5 לי, והמצב בטטה. 5-3 ללנה, והיא בוחרת לשחרר עכשיו את 14, כשאפשר לעשות זאת בביטחה יחסית. 5-3 לי, וכל מה שאני יכול לעשות זה להריץ את החייל. 5-1 ללנה, והיא, נפש טובה שכזאת, מתנדבת לעזור לי, ומעיפה את החייל. זה בהחלט עוזר לתזמון שלי. אני מתלבט לרגע עם ה-5-4, ואז עושה את המסע הנכון. החייל על 6 צריך לעזור עם החמשוש, זה הייעוד שלו בחיים. לנה ממשיכה להכניס חיילים.
ואני לדשדש בחוץ. לפחות סגרתי את השתיים. אבל הסדק על בעלת החמש ממשיך להטריד אותי. אז תודה ל3-1, תודה טיחי. אבל זה לא מספיק. עכשיו אני צריך להעיף משהו. It's now or never. וטיחי נהנתה בגדול. זריקת מחץ אדירה. ללנה לא נוח על המרפסת, והיא יורדת מיד לבלט האחד. 3-2 לי, ואני מוציא עוד חייל למגרש החיצוני של לנה, לחסות את השטח, אם לנה תצא עם 6. אבל המסכנה שקשקה 4-1 וחושפת חייל נוסף. ועכשיו, שימו לב חברים וחברות, הגענו למצב מעניין שלא קורה הרבה, אבל שווה ללמוד. כי אפשר לסחוט השתנקויות או קריאות התפעלות מהצופים. כאן קיבלנו הזדמנות להעיף עוד חייל, ולהזניק את הסיכוי למרס, שעליו אני מפנטז מתחילת המשחקון. אם פשוט אקדם חיילים, לנה עשויה או לזרוק 6 ולהבריח את החייל האחורי, או להבטח את החשוף עם 1, 3 או 4. אז יש משהו יותר טוב? אם אתם לא מכירות, תשבו לרגע ותחשבו. והנה התשובה, הידועה באנגלית בתור בננה ספליט. 15-9 ו-2-1. להעיף את החייל במחיר של לחשוף 2 חיילים. וזה ההיגיון. אם לנה מפזזת, זה נותן לי זמן לסגור שוב את המגרש, ועוד זריקות לקבל את ה2 המיוחל. כי הוא כפו שם החייל, כל עוד לנה על המרפסת. ואם היא זורקת 1 או 2, ולא מאבטחת את החייל, יש לי הזדמנות להעיף אותו עם 5. ואולי מאוחר יותר יחשף שם עוד חייל. בקיצור, כך אני מעלה משמעותית את הסיכוי לסגור 2 חיילים במרפסת. הבעיה האמיתית כאן היא איך לקרוא למהלך בעברית. הבננה ספליט גם כינוח ידוע, והבננה גם מתייחס לבננז, כלומר שצריך להיות משוגע לעשות כזה מהלך. אז בעברית זה יכול להיות פיצול אישיות, או שפגת בנות, או משיגן ארוך פינדח, או סתם ארוך פינדח. ואוזניכם השומעות, אין לי עדיין משהו שבאמת משמר את משחק המילים האנגלי הזה. בכל אופן, טה, לנה מפזזת, ואני סוגר את בלט ה2 עם 6-1. עוד פיזוז, ואני משקשק 4-2 מושלם. הצוות כבר במכונית המילוט, בדרך למעבר הגבול לגרמניה המערבית. עכשיו רק להיזהר שזה דאבל 5 או 6 לא יחשפו לי חייל. ואני מקבל דאבל 5. וכאן, בהמשך לתמה, חייבים לפנות 3 חיילים לשמור על תקוות המרס. אני חושף חייל, קורה. אבל בנס, 2 החיילים של לנה עדיין משקיפים מתוסכלים מהמרפסת. ודאבל 2 חותם את הסאגה. שיחקתי במדבץ 6.3, לדעת המחשב של הירוס, שזה בטווח הרגיל שלי שם, קצת יותר טוב מהממוצע שנמצא באזור 7.5. מה שחשוב יותר מהמדבץ הנמוך זה שהוא יותר נמוך מזה של לנה. כלומר, חשוב במובן שאני יכול להגיד שניצחתי לא רק בגלל שהיה לי יותר מזל, אלא שגם שיחקתי קצת יותר טוב. ועם תפיחת השכם שלי לעצמי נסיים. בהחלט לא משחק מסיר של אלופים, אבל מלא משחקונים עם המון הזדמנויות להכיר חלק גדול מאוד משלל המונחים שיש בששבש המודרני. כלומר, יש עוד הרבה,
אבל אלו עיקריים ואיתם אפשר להסתדר ברוב המשחקים. תודה על ההקשבה, לאחד או האחת שהגיעו לסוף. תמשיכו לזרוק וליהנות גם מהזריקות הטובות וגם מהזריקות המאתגרות, כי שש-בש זה החיים. אי אפשר לנצח כל הזמן. אבל תמיד אפשר לשאוף להשתפר. ומי שרוצה שיעורים בפילוסופיה בגרוש, זה המקום. ומי שרוצה ללמוד שש-בש, שילך לראות את הסרטונים הפנטסטיים של מיצ'י. להתראות בפרק הבא. אדיו.